שלום לכם וערב טוב. מהתרחיש הזה חששו כל הזמן במערכת הביטחון, והיום הוא התממש. חייל צה"ל, סמל תומר חזן, בן 20 מבת ים, נחטף ונרצח באזור קלקיליה. החוטף מהכפר בית אמין הכיר את החייל מעבודתם המשותפת במסעדה. הוא שכנע את חזן לבוא עמו במונית לאזור שערי תקווה, ושם רצח אותו והשליך את גופתו לבור. אלמוג אזולאי, בת 21. זה התחיל ביום שישי, בערב קידוש. אופיר, אח של תומר, התקשר אליי ואמר לי שבעצם תומר נהדר. כל הלילה זה היה סיוט, זה היה שמועות, זה היה כל מיני חלומות, זה היה מה קרה לו באמת, איפה הוא נמצא. זה היה כאילו, אי אפשר היה לתאר את זה, זה היה לחץ מטורף, בכי, הכל. ריגושים, כאילו הכל היה יותר מדי סערת רגשות. אז נסעתי לפואבלו, לחברים של תומר. כל החברים הטובים של תומר באמת. ישבנו שם אצל חבר שלו בבית, כולם. התחלנו להעלות השערות איפה הוא יכול להיות. אמרנו בטח עוד שעה הוא חוזר, עוד שעתיים הוא חוזר, 3 שעות הוא חוזר. אז נשמע צעקה. הבית ליד, הבית של עדן גדול שלו, נשמעה צעקה, ואז יצאנו כולנו מהר החוצה. הייתי עם כוס שתייה ביד, ופשוט התחלתי לראות, ולא הבנתי מה קורה ולמה כולם צועקים. ואז אני זוכרת שראיתי ממש את חבר שלו על הרצפה, מרוסק וצועק שמצאו גופה. זה היה שוק. זה היה, אי אפשר היה לתאר את זה, זה לא האמנו שזה יקרה. זה פשוט הנשימה נעצרת, אי אפשר לתאר את זה. זה פתאום, החיים שלך פתאום נופלים, הכל קורס לך, כל מה שחשבת עליו, את לא חושבת יותר על כלום חוץ מזה. לאהובתי. אוקיי, אז קודם כל לפני שאני אתחיל, אני מתנצל על הכתב ומקווה שתביני את כל מה שכתבתי. חיים שלי, באמת שאין לי מושג מאיפה להתחיל, אבל אני אנסה. קודם כל, אני רוצה שתלמדי להסתכל על חצי הכוס המלאה. אמנם את נוסעת לחודש וחצי ואני לא אראה אותך, אבל יש לנו את כל החיים. זה משפט שלך. אלמוג, לא משנה כמה אני אגיד לך אני אוהב אותך ואני לא יכול בלעדייך, את לא באמת מבינה כמה אני אוהב אותך. את האהבה הראשונה שלי, ובעזרת השם שתהיה גם האחרונה, שנתחתן כבר. בעצם כל מה שנשאר לי מתומר זה הזיכרונות, התמונות, המכתבים. כל פעם שקשה לי וכואב לי, אני מסתכלת על כל התמונות ואני רואה כמה הוא היה בן אדם שמח, כמה הוא אהב את החיים, כמה צריך להמשיך בדיוק בדרך שלו. תצחקי עליי או לא, אבל המשפט האחרון שלו היה enjoy every day. אז פשוט הלכתי ועשיתי קעקוע של זה, חרטתי את זה על הגוף שלי. שהוא תמיד יהיה איתי בלב. וזהו. אני משתדלת לבוא לתומר, לבקר אותו כל שבוע. אני באה אליו, זה עושה לי טוב, אני מתפרקת, אני בוכה. אני מרגישה פה הכי טוב לספר לו מה קורה לי בחיים, מה איתי, איך אני מתמודדת, לבקש ממנו דברים, שיעזור לי. אני מרגישה חלק מהאובדן. הוא היה חלק מהחיים שלי, אז ברור שאני ארגיש חלק מהאובדן ומכל מה שהיה, מכל ההלוויה וההזכרה והשיבה והכל. זה משהו
שחוויתי אותו ביום יום, כל השנה הזאת, כל הטקסים, כל מה שעשו לזכרו, זה היה חלק ממני. מי היה שם בשבילך? המשפחה שלי, המשפחה שלו, הכי חשוב. מה צ'תה, אלמוגי? שים לך קולה קצת? מה? איך בעבודה? בסדר, נחמד. יותר טוב ממה שהיה? כן, יופי, נהדר. הכי טוב. מה איתך? חיים, רגיל. התחלנו את הבוקר בירושלים, נסענו כל המשפחה לפני שיצאתי מהבית, הדלת של תומר הייתה פתוחה קצת והסתכלתי עליו. ראיתי אותו ישן, שינה כזאת שלווה ורגועה. בדרך כלל לפעמים בבוקר, לרוב הייתי ניגשת נותנת לו נשיקה, ולא יודעת, משהו מנע ממני להפריע לו לישון באותו יום. טוב, ויצאנו. היינו בירושלים. כל היום כרסמה בי המחשבה למה לא אמרתי לתומר? הוא היה בא איתנו. הוא גם אוהב את ירושלים, זה חג סוכות, הוא היה נהנה. ואז אני מחייגת אליו, והטלפון הולך ישר למשיבון. פעם ראשונה. אני שוב מחייגת, שוב פעם למשיבון. משהו לא נראה לי. לא הגיוני. אין, הילדים שלי בחיים, גם אם הם לא זמינים והטלפון שלהם, הסוללה נגמרה, אין מצב בעולם שהם לא אומרים לי, אנחנו נמצאים בטלפון כך וכך, אנחנו עם החבר באזור בלי קליטה, אבל אני יודעת איפה הם. טוב, וככה זה התחיל כל היום המטורף הזה, עם החיפושים, עם הזה, ואחרי זה תחנת משטרה. האמת שמתחנת המשטרה אני לא כל כך זוכרת, כי איכשהו דאגו פה קצת לסמם אותי, לא יודעת מה נתנו לי לשתות, כל מיני כדורים, כל מיני, לא יודעת מה זה היה אפילו. ואז בתחנת המשטרה, כמובן שפעלנו ואמרנו, כאילו, הוא לא עונה לנו לטלפון, הוא נהדר משעה כך וכך, אנחנו לא יודעים עליו כלום. אז הם רצו תמונה של תומר. והיחידה שישר עולה לנו לראש זאת אלמוג. אלמוג ותומר יש להם הרבה תמונות יחד, מגנטים. ואז נסענו, לא, הילדים התקשרו אליה. הם התקשרו אליי ובאתי. והיא הגיעה לתחנת המשטרה, כמובן עם התמונה, צילמו את התמונה, הפיצו אותה. ומשם התחיל כל הסיפור. כשהייתי באה לפה בהתחלה, אז כשהייתי כאילו באמת נכנסת בדלת, מריחה כאילו את הריח של פה, ואז אני נכנסת במעלית, וכל השטויות שהיינו עושים במעלית עד שיורדים למטה, והטף למעלה. איפה יש טף? די. לא יודעת. יש טף למעלה של תומר. במעלית? במעלית, זה טף שהוא עשה עם מצית. לא ידעתי. אז הנה, אז את יודעת. אז יש את הטף. ואני חושבת שמה שתומר היה רוצה ומה שאני רוצה, זה שבאמת תמצאי את האהבה שלך, ותתגברי על הכל, ותקימי בית עם ילדים, כמו כולן, כי זה דרך החיים, וזה מה שתומר היה רוצה. כולנו רוצים את זה. רוצים שיהיה לך טוב. תומר ילווה אותך כל החיים, כי הוא האהבה הראשונה שלך, תלמדי לחיות לצד תומר, לצד הזיכרון שלו, ולצד התקופה היפה שחוויתם יחד, וחוויתם.
ומשם לצמוח, כי זה החיים. ילד, לא הספקת. אני חושבת שתומר היה רוצה שאני אמשיך הלאה ושאני אחייך ושאני אמשיך את הדרך שלו. את מה שהוא בחר לעשות, וזה תמיד לשמוח ותמיד להיות מאושר. וגם כשהיא טיפה רע, אז תמיד הוא יודע להוציא מזה את הטוב. ואני בטוחה שהוא מסתכל עליי ומכוון אותי בחיים ועוזר לי ושומע כל מה שאני אומרת לו. ובסוף יהיה טוב, חייב להיות. אני כאן עוד לצידך, הסתכלי באמא, השמיים עוד כחולים, בימים של גאולה אני אופיע. שקט, איך הבית קר שומם, את איך הסר צחוקך עוטף נשמע ברקע. צדק לא היה ולא יהיה, געגוע רק גובר אל זוג עיניך.